דניאל ונועה משחקים תופסת. דניאל ונועה הם אחים שאוהבים מאוד לשחק. ביום אחד, כשהם חוזרים הביתה מהגן, הם מחליטים לשחק תופסת. תופסת, צועקת נועה, ומתחילה לרוץ לכיוון המעלית. דניאל רודף אחריה. הם נכנסים למעלית, לוחצים על הכפתורים וממשיכים להתרוצץ. אבל אז, פוף, המעלית נעצרת. המעלית נתקעת, המעלית לא זזה, אומרת נועה בדאגה. דניאל מנסה ללחוץ שוב על כפתור הקומה שלהם, אבל שום דבר לא קורה. הם מבינים שההתפרעות שלהם גרמה למעלית להתקלקל. הם מצטערים על שהתפרעו ומתחילים לחשוב מה לעשות. העזרה מגיעה. פתאום דניאל שם לב לכפתור מיוחד עם ציור של פעמון. הוא נזכר שאבא שלו לימד אותו שזהו כפתור המצוקה. הוא לוחץ עליו ותוך כמה דקות איש תחזוקה מגיע. הוא מרגיע את הילדים ומסביר להם שבזכות כפתור המצוקה הוא ידע שיש בעיה. הוא מתחיל לתקן את המעלית ומסביר להם למה חשוב לעמוד בשקט כשנוסעים בה. מותר לשחק, אבל לא במעלית. המעלית חוזרת לפעול, ודניאל ונועה מגיעים בבטחה לדירה שלהם. הם מבינים כמה חשוב לשמור על בטיחות, במיוחד במקומות כמו המעלית. בפעם הבאה, אמרה נועה, לשחק תופסת רק בגינה. דניאל מסכים איתה בחיוך, ושניהם מבטיחים לעצמם ולמעלית לעמוד בשקט בכל נסיעה, כדי שיגיעו הביתה בשלום. זכרו חברים, המעלית היא כלי חשוב שעוזר לנו לעלות וגם לרדת, אבל כדי שתישאר בטוחה, אסור להתרוצץ או לקפוץ בתוכה. תמיד עומדים בשקט ומחכים שהדלתות ייפתחו. בטיחות לפני הכל.